הפרשן לענייני חיל אוויר של העיתון הבריטי דיילי טלגרף כותב הבוקר שמומחי תעופה באירופה תמאים מדוע המצרים לא ניסו לחסל את חיל האוויר של צה"ל בהיותו עדיין על הקרקע. הפרשן כותב, מסוכן ביותר לנוע על הקרקע ללא שליטה באוויר. מומחי התעופה באירופה מתקשים להאמין שמצרים פתחה במלחמה טוטלית נגד ישראל מבלי שנטרלה תחילה את מטוסי ישראל. מומחים אלה סבורים שברגע שישראל תחליט שצעדי מצרים וסוריה מהווים ניסיון פלישה, היא תפעל באורח טוטלי כדי לנטרל את חילות האוויר הערביים. פרשן העיתון הבריטי כותב, חיל האוויר של צה"ל נחשב למאומן בעולם. המטוסים מצוידים במנגנונים אלקטרוניים לניווט והתקפה. צוותות הקרקע מעולים. כנגד זאת קובע הפרשן, המצרים אינם מסוגלים לנצל עד תום את המטוסים והציוד הרוסיים שיש להם בשפע. משקיפים באירופה סבורים שאימות עם טייסי ישראל באוויר כמוהו כהתאבדות לטייסים הערביים. הסורים תקפו ביום הכיפור בשעה 2 אחרי התהריים. אנחנו נמצאים היום ביום ראשון חצות לילה, תחילתו של יום השני. אנחנו היינו בגזרה אחרת, שייכים לגזרה אחרת, היינו כעתודה באותה גזרה. התחלנו בגיוס מיד עם תחילתה של התקפה הסורית ביום כיפור, וברגע שהתברר שהגזרה הזו היא הגזרה של מאמץ עיקרי, אנחנו קיבלנו פקודה לנוע לגזרה הזאת, הכוחות בתנועה לכאן, אנחנו מתארגנים להיכנס להתקפה. כלומר עברו כ-30 שעות עד להתארגנות הכוח? לא, עברו 30 שעות מאז ניתנה פקודה לגיוס, ואנחנו ניכנס להתקפה עם אור של מחר בבוקר. של איזה יום? של יום בית, אם אני לא טועה, יום בית בבוקר. האם הזמן שהוקצב להתארגנות הכוח שאתה עומד, שאתה מפקד עליו, הוא סביר לדעתך? הוא סביר, הוא מספיק. הבעיה היחידה היא שמאחר שאנחנו צריכים לנוע מרחק גדול מאוד בשביל להגיע לגזרה הזאת, הכוחות שלי לא יבואו מרוכזים, ולכן גם אנחנו נתחיל בהתקפה לאחר, נתחיל בלחימה לאחר שהכוח יתרכז. זה יגזר עוד מספר שעות, אני מניח, ואז נתחיל בלחימה בשביל לעקות את התוקפים. מה הוא מאפיין את הכוח שאתה מפקד עליו? שהוא כוח טוב. אני מבין שהוא גם כוח מילואים, אתה יכול להרחיב את הדיבור הזה? זה כוח מילואים, בעיקרו מילואים, מרביתו מילואים, פרט לקצינים שהם קצינים אנשי צבא קבע בתפקידים מסוימים בפיקוד, תפקידים, מרבית תפקידי הפיקוד, אנשים מערך הסדיר. זה היו יחידות ותיקות, משופשפות, מאומנות, שלחמו מלחמת ששת הימים בסיני, עם הרבה מאוד ניסיון קרבי, ושורה שלמה של ניצחונות והישגים בעבר. העובדה שגורם ההפתעה ניטל ממך אינו הפריע, מפריע או יפריע להתקדמות כוחותינו? אני לא חושב שהוא יפריע, הוא ללא ספק מקשה, מאחר שגורם ההפתעה, כל מי שתוקף ראשון, הוא גורם חשוב מאוד, הוא מקל במידה רבה מאוד, הוא מקל בהתארגנות, בכניסה לקרב ובתולדות הקרב, ולכן גם זו הסיבה אולי למה ביומיים החולפים או ביום החולף אנחנו לא זכינו לאותם הישגים וניצחונות שאנחנו כל כך מפונקים ומורגלים עליהם מהשנים האחרונות. איזה משמעות יש לדחיפת הכוח שלך לקו האש? שעוד כוח אחד ייכנס לקו האש, וזה משנה במידה רבה מאוד את יחסי הכוחות, את המצב בגזרה. האם זהו גם השלב מבלימה להתקפה? אני מקווה כך. אם אפשר אבל לבוא ולומר שעד עכשיו הייתה רק בלימה, והחל מעכשיו תהיה רק מתקפה. אני מקווה שכניסת הכוח שלי לגזרה הזאת תשנה את מאזן הכוחות בצורה כזו שאנחנו נוכל לעקות את האויב ולדחוף אותו בחזרה לגבולו ולהשמיד כוחות שחדרו פנימה. איך אתה מעריך
מעריך את כוחו של השריון הסורי העומד מולך. זה כוח עדיף, זה כוח חזק, הוא שבור, מרוסק, איך אתה מגדיר אותו? אני לא חושב שהוא שבור, אני לא חושב שהוא מרוסק, הוא לא הייתי אומר שהוא עדיף. זה לא ספק, כוחות רבים מאוד יש לו צבא הסורי, הוא חדר עם הרבה מאוד, תקף עם הרבה מאוד טנקים. ההצלחות שלו, אם לעשות אותם למה שאנחנו מסוגלים לעשות, הם כמובן לא באותה רמת הישגיות. אנחנו מתקפים עוצמות כאלה, מצב היה שונה, הם משיגים הרבה הרבה יותר גדולים. אבל ללא ספק הם הישגים של כוח שתקף כאשר אנחנו היינו במגננה בשלב ראשון, ודאי נגיע פה כוחות גדולים. השריון הסורי עדיף מבחינת כלי נשק, טנקים ותותחים בהשוואה לכוח שאתה מפקד עליו? אם אתה מדבר על מספרית, אז הוא אומר עדיף, אבל הוא כוח גדול, יש פעם מאות טנקים. אם אתה מדבר לגבי איכות, אז אין להשפות את הרמה, לא של האנשים, לא של המורל ולא של הכלים. מכל הבחינות האלה אנחנו עדיפים עליהם, ואני מניח שמחר בבוקר אותה עדיפות איכותית וגם תראה בשדה הקרב.